שועה לקני, עוד פעם 3-2. מוזי לבד בצד שמאל, מורוזוב חייב לראות אותו, הנה הוא רואה אותו, ועכשיו מוזי לא יחמיץ, זה יהיה שער של בית"ר ירושלים, קני כובש 2-1, איזו דרמה. כדור הזה לעברו של קני, קני מצליח להשתלט, קני אל ה-50 שלה, יונה עם הכדור 2-1 לה, שחקן פחות והיא רק תוקפת. וגם מפקיע את השער השלישי, ומי מפקיע? קני! ובינתיים מתפתחת התקפה, מיכה מעביר את זה מצוין, והנה